אתמול במשחק בין מכבי תל אביב לפועל באר שבע התרחש באמת אירוע יוצא דופן. לא האליפות של מכבי שהייתה די צפויה, השחקנים עלו לכר הדשא כאשר על גב חולצתם יש שמות אבל לא שלהם. זאת אומרת, ערן זהבי עלה עם שם אחר, נגיד דורמי, שם עלו שמות אחרים. הקהל בבאר שבע, בווסרמיל, וגם בצופים בטלוויזיה, יש פה טעות, זה נורא מוזר. טעות בדפוס של השמות. אנחנו מכירים הרי את השחקנים, לא יכול להיות עכשיו, ומה כדי להסביר מה היה שם, אז השמות על החולצות השחקנים הם של ילדים שסובלים מחלות קשות, וחלקם אף סופניות, שזה היה באמת משהו נדיר ומאוד מרגש. עמותת עת לעשות המטפלת בילדים האלו מגשימה להם את החלום לטוס למונדיאל בברזיל, וזה היה, ולצורך מימון הנסיעה היא יזמה את האירוע וזכתה לשיתוף פעולה מלא של מועדוני הכדורגל, גם של מכבי תל אביב וגם של הפועל באר שבע, יחד עם התאחדות לכדורגל. והילדים עצמם עלו לדשא לפני תחילת המשחק וקיבלו משחקני שתי הקבוצות את החולצות עם השמות שלהם. מדהים ומרגש. ובתום האירוע מרגש הקהל של שתי הקבוצות הריע לילדים של העמותה, עמותת עת לעשות, וזה באמת היה מרגש. עכשיו, כדי לאפשר לעמותת עת לעשות להגשים את החלום לטוס למונדיאל, אתם מוזמנים לחייג למספר כוכבית 4588, או לשלוח את הספרה 10 למספר 055-7910. תגיד שלום, בוקר טוב ליורם לוי. טוב, תשמע, אתם האמת שסיפרתם כמעט בצורה מושלמת את כל מה שקרה שם. כן, אבל הקולות ומה שהגיע משם, וההתרגשויות והכל, אנחנו גם קיבלנו תגובות. נכון. זה פשוט מדהים מה שהיה שם. לפני באמת כחודש פנו אלינו למשרד הפרסום מעמותת עת לעשות, שבאמת עמותה שעושה עבודת קודש, כי יש שם ילדים עם מחלות מאוד מאוד קשות, באמת כמו שאמרתם, חלקם אפילו סופניות, ויש להם חלום אחד שמגשימים להם, וזה גם אפילו לא יכול לקרות כל שנה, כי זה באמת המונדיאל, וזה ילדים, אתם יודעים, כמו כל הילדים, רק שהם חולים, אבל כמו כל הילדים הם אוהבים מאוד מאוד כדורגל, והפסקת הכדורגל ומקדש הכדורגל זה המונדיאל, וכדי לממן כמה שיותר ילדים, הם באמת ביקשו מאיתנו לחשוב על רעיון, אז זהו, זה רעיון שעלה פה, שבאמת... רעיון מדהים, באמת, רעיון מאוד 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 מיוחד. וגם השיתוף פעולה של הקבוצות ושל ההתאחדות, זה מרגש ויפה, ויש דברים שהם באמת גדולים מהאליפות המדהימה שהייתה אתמול. בוודאי, ואתה יודע, זה מסוג הרעיונות שאתה שומע אותם, ואתה אומר, וואלה, אז יעשו עוד אחד כזה במקום אחר בעולם. כי לפעמים אנחנו מייבאים רעיונות, וזה נראה לי רעיון פשוט שצריך לייצא אותו לצורך העניין. אז אני אספר לכם קצת מאחורי הקלעים. הילדים של העמותה, הם שהו במהלך השבת, במלון בבאר שבע, כדי שהם יוכלו להגיע ככה למשחק בנחת, והשחקנים של מכבי היו איתם באותו מלון, שזה כבר, הם במהלך השבקן, הם פגשו אותם, שזה כבר, אני לא, מה שנקרא, עם כל הכבוד סלוצקי, זה לא כמו לפגוש את רונלדו ואת מסי במונדיאל, אבל בהחלט היה שם חוויות מרגשות. עכשיו, אחרי שהם באמת לבשו את החולצות, אנשים בקהל לא הבינו, כמו שאתם אומרים, לא הבינו מה קורה פה, כלומר, זה מה שנקרא בפרסום הפרעה, כלומר, זה מייצר בולטות, מייצר עניין, ובאמת, אחרי שהסבירו להם, גם הכרוז בבאר שבע מאוד מאוד יפה הסביר על העמותה, היה רגע מאוד מאוד מרגש, כמו שאמרתם, הקהל, זה באמת רגע נדיר, שקהל של שתי קבוצות, למרות שיש יריבות, ולמרות שזה משחק חשוב, וזה משחק האליפות, כאילו יצא לנו באמת, קצת פרופורציות, בדיוק. ממש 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 מיוחד, באמת כל הכבוד, יורם, כל הכבוד. אני קורא מפה לכל המאזינים, כן, לא צריך הרבה, כמה שיכולים לתרום לילדים המקסימים שיוכלו להגשים חלום. אמרתם, כוכבית 4588 או 055-7910 ועוד ילד, ככה עם עוד קצת סכום, עוד ילד יוכל להגיע למונדיאל. יש כבר לדעתי 15 שמגיעים, צריך עוד ככה 5-6, וזה לא זול לממן את הטיסות למונדיאל ואת השהות שם, אבל באמת זה מאוד מאוד חשוב.
כן, שמאחדים כוחות בספורט יכול לצאת דברים מדהימים, ולא רק מה שקורה לנו לפעמים במגרשים ביום יום. יורם, תודה רבה, ושוב אנחנו פונים לאנשים היקרים, למאזינים, לעשות את זה. תודה רבה. בשמחה, וגם לווינר, שכחנו להגיד, גם ווינר היו חלק מהחגיגה הזאת, גם להם מגיע כל הכבוד, כל הכוחות התאחדו. יפה מאוד. חג בשמחות וחג שמח. חג שמח, מותק. יורם לוי, שותף בכיר במשרד הפרסום נטע ברוקנר יער. כוכבית 4588, תתרמו, אני רוצה לעשות את זה תוך כדי שיחה, אבל אני לא מספיק מוכשר, אז לא הצלחתי, כוכבית 4588.